בואו נדבר רגע על האור הטבעי. האור שכולנו אוהבים להשתמש בו ולראות את ההשפעה שלו על הצילום. אבל לא תמיד אנחנו יכולים להשתמש בו אם לא נעזר בתאורה מלאכותית. לדוגמה, אם יש לנו חלון גדול בחלל, אז אנחנו חייבים להכניס את התכלת ואת הירוק פנימה, אם כמובן הפריים גדול. אז כדי כן להשתמש בו וכן להראות את החוץ קצת, אנחנו נשתמש בחלון כחלק מפריים של תמונת אווירה, ואז אנחנו, גם אם אנחנו נראה קצת תשטוש כזה של האור, והוא טיפה כזה מעניין ומסתורי, זה יפה. ודבר נוסף, אפשר בעצם לצלם עם הגב אל החלון, ואז אנחנו מצלמים בשעה אחרת של היום, לא בשעה שיש בה את השמש, כי אנחנו רוצים שתהיה על התמונה השפעה כזו של רכות, שכל האור יאחד את התמונה ולא נראה צללים כמו באור של שמש. זהו, זה הטיפ השבועי להפעם, שיהיה לנו שבוע נפלא וקסום.